אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. כל העניין של הליכים הכימיים שהורסים או לא את השיער. החלקה, בייבי דיס כל יום, צבע על בסיס קבוע. תשובה הכי קצרה, בלי להיכנס בכלל לפרטים. לשיער שלנו יש כמה שכבות. השכבה החיצונית זה מה שבא במגע עם הפנים, עם כל מיני תהליכים כימיים, עם השמש, עם כל מיני דברים שיכולים לפתוח טיפה את השכבה הזאת ולגרום לשערה להיות שבירה יותר, דקיקה יותר ויבשה. וזה מה שעל פניו נראה שהורס את השיער. עכשיו, אם אנחנו נעשה תהליך כימי, ואנחנו יודעות שאנחנו יכולות לעשות תהליך כימי, או מגע עם חום על בסיס קבוע, ונעשה קומבו, ונשתמש בקומבו של תכשירים, או שנשתמש עדיין במוצרים שלא אגרסיביים, בלי אלכוהול מייבש, גם אם זה בחפיפה, וגם אם זה אחרי זה בייבוש, ונשמור על השיער שכל הזמן יהיה לחוטני, אנחנו לא נהרוס את השיער.